מציצת אצבע בילדות היא תופעה שמתרחשת אצל המון ילדים, ויש לה השלכות משמעותיות בבגרות על האסתטיקה הדנטלית. אז על הבעיות והפתרונות יסביר המנחה שלנו, בורא החיוכים המנצחים, דוקטור גלעד פיסקוס. תודה רבה על המחמאה. בצדק. קודם כל אנחנו יודעים שזה נפוץ. אני לא יודעת אם יודעים עד כמה זה בעייתי, וההשלכות לטווח הרחוק. אם ההרגל ממשיך לאורך זמן, בזמן התפתחות השיניים ומיקומם והחך, אז זה יכול לגרום למצב של חך גבוה, שיניים בולטות החוצה, ואחרי זה מנשך פתוח. מה זה לאורך זמן? כמה זמן? עד איזה גיל? עד גיל העשרה. אם עושים את זה בשנתיים הראשונות, אז לא בעיה, אבל בדרך כלל עם הרגל כזה שלא מפסיקים אותו, ממשיך. אני צריך לציין שאני הייתי מוצץ אצבע בילדות, והיו שמים לי את המרה הנוראית הזאת. זה עבד? זה עבד. בסוף זה עבד. אבל מה זה בעצם open bite? מה זה מנשך פתוח? open bite, מנשך פתוח, זה מצב שכשאתה